בעזרת השם, נראה תורה ח' חלק שני. התורה עצמה היא תורה מאוד ארוכה, לכן אנחנו נראה רק נקודה אחת מתוך התורה. התורה הזאת, זו הייתה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. זה היה בראש השנה, שלפני 204 שנים, זה היה ראש השנה האחרון בחיי רבנו. שבועיים וחצי אחרי שרבנו אמר את התורה הזאת, רבנו כבר עלה לאן שעלה והסתלק לעולמו. ובברסלב, במשך כל השנים, כל הדורות, התורה הזאת מקובלת, מקובלת כצוואה של רבנו. כי התורה הזאת נאמרה, זה היה ניסים גדולים מאוד בכלל שרבנו יכל להגיד את התורה. הוא היה מאוד חולה, היה חולה במצב כבר באפיסת כוחות מוחלטת, שהיה לו מחלה בריאות. אז הוא כל הזמן היה מקיא דם, רבנו היה כל הזמן מקיא דם, ולא היה שייך שהוא יגיד תורה. אבל זה, בגלל שזה היה ראש השנה, והגיעו אליו הרבה תלמידים וחסידים שרבנו הגיעו אליו, אז רבי נתן בא ואמר לרבנו שציבור גדול הגיעו. אז רבנו הסתכל על רבי נתן ואמר לו, אתה רואה את המצב, רבנו לא יכל אפילו להתיישב במיטה מרוב חולשה. אז רבי נתן אמר שבאותו רגע שרבנו אמר לו, אתה רואה את המצב, אז רבי נתן כתב אחר כך שהוא הרגיש שרבנו רוצה שהוא ידחוק בו. למה? כי ברגע שרבי נתן, התלמידים לוחצים על הרב שיגיד תורה, אז יש לי סים. ככה רבי נתן הרגיש. אז הוא אמר לרבנו, הקדוש ברוך הוא כבר עשה לנו הרבה ניסים. אז כשרבנו שמע את זה, הוא אמר, אז תיקח אותי, ירימו אותו על הידיים, את רבנו, הושיבו אותו על הכיסא, ואז הוא התחיל להגיד בחולשה מאוד גדולה את התורה הזאת. וזה נמשך 4 שעות. 4 שעות הוא אמר את התורה הזאת, ולמעשה התורה הזאת זה אחת התורות הארוכות והעמוקות ביותר בליקוטי מוהר"ן. וכמו שאמרנו, בברסלב זה נקרא הצוואה של רבנו. כשרבנו פה מגלה והשאיר למעשה הדרכה ועצות לכל הדורות. בעזרת השם עד ביאת משיח צדקנו. אבל אנחנו נראה מתוך התורה אני עושה נקודה אחת. אבל הנקודה הזאת היא נקודה מאוד מאוד עמוקה. ומכיוון שהיא קשורה, זה אומר הרב מצ'רין ורבי נתן בליקוטי הלכות, שהיא מאוד קשורה לסוד של ראש השנה, הנקודה הזאת. לכן גם רבנו אמר את זה בראש השנה, לכן נראה את זה כהכנה לנסיעה ולראש השנה. אז רבנו אומר שלא כל תפילה שאנחנו מתפללים מתקבלת לפני הקדוש ברוך הוא. יש תפילות שלא מתקבלות. אמנם לעתיד לבוא מובטח לנו שהכל יעלה והכל יבוא לתיקונו. אבל כרגע לא כל תפילה מגיעה למקומה. מדוע? כי האדם צריך להיות במציאות נכונה ומתאימה כדי שהתפילות יתקבלו. רבנו מגלה לנו פה, מגלה לנו יסוד מאוד גדול. מתי התפילה מתקבלת? זה תלוי במצב האדם. תלוי איך האדם מתפלל. כשאדם מתפלל מתוך תחנונים, זה נקרא רחמים ותחנונים, התפילה מתקבלת. אבל לפעמים האדם מגיע לתפילה, וזה קורה לכולנו, אנחנו מגיעים לתפילה ואנחנו לא באים ברחמים ובתחנונים. מה הכוונה שאנחנו לא באים ברחמים ותחנונים? לפעמים האדם מקפיד. עכשיו הוא מקפיד על החבר שלו, על ההורים שלו, על אשתו, על הילדים שלו. תמיד מוצאים מישהו להקפיד עליו. זה דבר מצוי, שאנחנו מוצאים מישהו להקפיד עליו. ואז אם יש הקפדות בלב, אז אומר רבנו, ההקפדות שבלב הן מונעות מהתפילה להתקבל. רבנו אומר, לא רק שהן מונעות מהתפילה להתקבל, אלא גם הסתרא אחרא בולעת את התפילה הזאת. למה? כי תפילה שבאה ממקום של הקפדה, ממקום של דין, זה תפילות שהסתרא אחרא בולעת אותן. ולכן רבנו אומר שזה בעיה. ומתי התפילות הן כאלה שהן מבחינת דין? אז רבנו אומר שבכל מקום שאין תיקון הברית, יש תאווה, אז התפילה היא בבחינת דין, והסתרא אחרא בולעת אותה. אז מיד מתעוררת השאלה, אם כך, מה נעשה בדור שלנו? שכל מי שיש לו נקודת אמת יודע שאנחנו מאוד רחוקים, רחוקים מהתיקון ותיקון הברית. אז הבן אומר, לא רק שהתפילות לא מתקבלות, אפילו הסתרא אחרא לוקחת את התפילות האלה. מה נעשה? ובאמת השאלה הזאת, זו שאלה שפה מתעוררת בתורה הזאת, אבל לפני כמה שנים ראינו, יש ספר שאלות ותשובות של אחד מפוסקי הדור, הרב אוזנר מבני ברק, הרב שמואל הלוי ואוזנר מבני ברק, והרב אוזנר מבני ברק
שאלו אותו שם שאלה. אברך כתב לו שאלה ואמר לו, ראיתי בספרים הקדושים שאם אדם לא מתוקן בברית, התורה והתפילה שלו הולכות לסתרא אחרא. מה, אז האברך הזה היה איש אמת. הוא אומר, לרב רוזנר, הוא שואל את הרב רוזנר, הוא אומר לו, אם כך, מי מתיר לי ללמוד תורה? אני יודע בנפשי שאני לא מתוקן. על מה אני יכול לסמוך שאני אלמד תורה? אז הרב רוזנר כותב, עונה לו תשובה, ואומר, אנחנו, הוא אומר לו, מה שראית זה נכון, וזה אמת, אבל אנחנו סומכים שלעתיד לבוא, אנחנו נזכה לעשות תשובה, וכשנעשה תשובה, אז הכל חוזר אל הקדושה. אז זה התשובה של הרב רוזנר. למה מותר לנו היום ללמוד ולהתפלל ולעשות מצוות? כי אנחנו סומכים על זה שיום אחד נזכה לעשות תשובה, והסתרא אחרא תיקח את התפילות שלנו. הסתרא אחרא תחזיר אל הקדושה את כל התורה והתפילה שהיא לקחה מאיתנו. כך אומר הרב רוזנר. רבנו פה, בתורה הזאת, רבנו אומר עוד תשובה. שתי התשובות לא סותרות אחת השנייה, גם לא חולקות אחת על השנייה. אדרבה, התשובה של רבנו משלימה מאוד את התשובה של מה שהרב רוזנר כותב. אז כמו שאמרנו, השאלה היא כך, אם רבנו אומר לנו כזה דבר, כמו שכתוב בספרים, שברגע שאדם עדיין לא מתוקן בברית, והתפילה שלו לא ברחמים ולא בתחנונים, אין לנו עדיין את המציאות האמיתית של הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, ואז רבנו אומר, בסתרא אחרא בולעת את התפילות, אז למה מותר לנו להתפלל? זו השאלה, כמו ששאלו את הרב רוזנר, עכשיו נראה מה שרבנו אומר. רבנו אומר שהתפילה הזאת היא נקראת תפילה בבחינת דין. ואזי כשהתפילה היא בבחינת דין, אזי צריך בעל כוח גדול, שיכול להתפלל בבחינת דין. ואז רבנו אומר לנו דבר מפתיע, ויש צדיק גדול מאוד, שהוא יכול להתפלל תפילות כאלה בבחינת דין. דהיינו, כמו שלנו. והצדיק, הצדיק המאוד גדול, מתפלל תפילה בבחינת דין, ואזי הסתרא אחרא רואה תפילה בבחינת דין, והיא באה לבלוע את התפילה, היא באה לקחת את זה לחלקה, כי הסתרא אחרא אומרת, תפילות בבחינות דין זה החלק שלי, היא רואה תפילה בבחינת דין, היא לוקחת גם את התפילה של הצדיק הזה, ואזי כשהיא באה לבלוע את התפילה הזאת, אז רבנו אומר, היא עומדת בבית הבליעה של הסתרא אחרא, ומכריחה את הסתרא אחרא להקיא, להוציא מתוכה את כל התפילות, ואת כל הקדושות, ואת כל הנשמות שהיא בלעה, לקחה אליה, הסתרא אחרא חייבת להחזיר אותם אל הקדושה. וזה פלא גדול, מה שרבנו אומר פה. רבנו אומר, אנחנו לא מבינים מי זה הצדיק הזה, מה זה התפילה שהוא גם כן מתפלל בבחינת דין, אבל כשהוא מתפלל בבחינת דין, אזי הסתרא אחרא לוקחת לו את התפילה, היא בולעת, כי היא יודעת, תפילה בבחינת דין זה החלק שלי, אז היא באה לבלוע את התפילה הזאת. כשהיא לוקחת את התפילה הזאת, אז אומר רבנו, לא רק שהיא לא יכולה לבלוע את התפילה הזאת, אלא גם התפילה הזאת עומדת בבית הבליעה של הסתרא אחרא, וגורמת לה להקיא, דהיינו להחזיר אל הקדושה, תפילות, נשמות ותורה שעם ישראל למד. איזה ישועה גדולה יש מהתפילה הזאת. ואנחנו צריכים לדעת, שרבנו אמר לנו את זה בלשון הזאת, שהסתרא אחרא בולעת ומקיאה, זה לשון של משל. אלא בוודאי שבתוך כל זה רבנו מסתיר ורומז לנו על עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים. זה כמובן שברוחניות זה לא שהיא בולעת, יש פה איזה תיקון רוחני מאוד מאוד מופלא שקורה, ורבנו מרמז לנו על התיקון הזה. רבי נתן כותב שלא מצאנו כאלה חידושים כמעט בשום ספר שבעולם. מה שרבנו אומר, שיש כזאת תפילה שהיא בבחינת דין, שהסתרא אחרא בולעת אותה והיא גורמת לה. אבל רבנו, בדיבור הזה, רבנו הוא בבחינת גילה לנו פתח כחוט השערה, והסתיר פה אלפים של טפחים שבהסתרה. אנחנו בכלל לא יודעים מה רבנו התכוון בכל המהלך הזה. מה זה התפילה הזאת, מה זה התיקון הזה. רבנו לא אמר לנו כלום. רק למדנו מזה שיש איזה תיקון כזה בעולם, שנקרא התפילה בבחינת דין, שזה נקרא תפילה בבחינת דין, והתיקון הזה הוא תיקון עצום ומופלא. אבל איך זה נעשה? מה העומק של הדבר? רבנו כמעט ולא אמר לנו שום דבר בזה. רק דבר אחד, רבנו כן אמר איזשהו רמז. הכניס בתוך כל המהלך הזה איזשהו רמז אחד. מהו הרמז שרבנו רמז לנו? רבנו אומר לנו כך, שהתפילה הזאת, זה הבחינה של התפילה שהתפלל פנחס,
שכתוב, ויעמוד פנחס ויפלל, והגמרא במסכת סנהדרין אומרת, שאל תקרא ויפלל, אלא, סליחה, ויפלל מלמד שעשה פלילות עם קונו. והרבנו מביא את הגמרא הזאת, מזכיר את הגמרא הזאת, והוא אומר שגם פנחס התפלל תפילה בבחינת דין. אז כדי להבין את עומק העניין של תפילה בבחינת דין, אז אנחנו צריכים, כדי להבין את עומק הדבר, אנחנו צריכים לראות מה זה התפילה הזאת של פנחס. מה המיוחד בתפילה הזאת של פנחס, שהיא נקראת תפילה בבחינת דין. המעשה של פנחס, כמו שאנחנו יודעים, היה מה שקרה עם זמרי וכוסבי, ואז פנחס הלך והרק את זמרי וכוסבי. אבל בד בבד מיד התחילה גם מגפה בעם ישראל, כי הייתה הקפדה גדולה מאוד על כל המעשה הזה בשמיים, והתחילה מגפה. ואז פנחס, לא רק שהוא הרג את זמרי וכוסבי, הוא מיד עמד והתפלל גם לעצור את המגפה. ועל זה הגמרא אומרת שאיך פנחס התפלל, פנחס עשה פלילות עם קונו. מה זה פלילות עם קונו? מה המשמעות של המושג הזה עשה פלילות עם קונו? אומר רש"י על הגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ב, אומר רש"י, פלילות מלמד שפנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. פלילות עשה ריב עם הקדוש ברוך הוא. וזה מה שרבנו אומר תפילה בבחינת דין, שפנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. עדיין אנחנו לא מבינים מתי צדיק שרוצה להמתיק דינים מעל עם ישראל רב עם הקדוש ברוך הוא. מה זה הסוד הזה? מה פתאום, למה שפנחס יריב עם הקדוש ברוך הוא? ובאמת לא מסבירים לנו למה פנחס רב. רק אומרת הגמרא שם דבר מפתיע. מכיוון שפנחס רב עם הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, ביקשו מלאכי השרת להרגו. הם רצו להרוג את פנחס. למה הם רצו להרוג אותו? הם טענו כנגדו טענה. הם אמרו, מלאכי שרת אמרו, פנחס צדיק, אבל ככה מתפללים, ככה רבים עם הקדוש ברוך הוא, איפה שמענו כזה דבר? אמרו מלאכי השרת, אנחנו רוצים, אנחנו תובעים דין על פנחס, על זה שהוא מתפלל בצורה כזאת, ביקשו להרגו. אומרת הגמרא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ענה להם תשובה למלאכי השרת, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, יבוא קנאי בן קנאי, משיב חמה, בן משיב חמה, וראוי שתהיה כפרתו זו הולכת ומחפרת עד עולם. אומרים הראשונים, המפרשים את הגמרא, אומרים מה זה עד עולם? כל הדורות. אז התפילה הזאת, שאף אחד לא מבין אותה, שהמלאכים טענו שצריך להרוג את פנחס על זה שהוא מתפלל כזאת תפילה, מה מסתבר? הקדוש ברוך הוא אומר, לא רק שאני מקבל את התפילה שלו, אלא אומר את הגמרא, ואני אומר, התפילה הזאת תחפר לעם ישראל כל הדורות. זה נהפוך הוא, זה ממש פלא גדול, כזה מין מהפכה. בבית, מה זה היה? הרי יש למעלה בית דין, מלאכים תבואו את פנחס למיטה, זאת אומרת שהיה עליו דין. אז באו המלאכים זה מלאכי אמת, זה לא כמו בתי המשפט פה בארץ. על זה לא, על בתי המשפט בארץ לא אומרים מלכותא דרקיא מלכותא דרקיא, על זה לא אומרים. פעם זה היה, היום זה כבר לא ככה. אתם יודעים, לפני כמה זמן יצא לי להיות בבית משפט, ואז אני הבנתי למה מאוד קשה ללמוד משפטים. אני אף פעם לא הבנתי למה כל כך קשה ללמוד משפטים. כשהייתי, אז הבנתי, הם לומדים 4 שנים, מתוך 4 שנים, 2.5 שנים, הם לומדים איך מדברים נכון עם השופט. אתם ראיתם פעם איך מדברים עם השופט? כבודו. עכשיו, אם אתה לא, פעם אחד, העורך דין לא אומר כבודו במקום הלכון, אתם יודעים מה קורה? הפסיד את המשפט. כי כל המשפט הולך על כבודו. זה כבודו כך אומר, כבודו כך אומר. אז מאוד צריך לדייק בזה, מאוד צריך לדגדג בזה. לכן לומדים 4 שנים במשפטים. 2.5 שנים להגיד כבודו במקום הנכון, ועוד 2.5 שנים לומדים קצת משפטים. לדעת איך מתנהל המשפט. אז פה זה תיאטרון. אבל למעלה זה אמת. למעלה זה אמת. אז המלאכים טוענים טענה אמיתית. בא צדיק ורב עם הקדוש ברוך הוא, באו בטענה בבית דין של מעלה וטענו, צריך להרוג אותו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא רק, הוא הופך את הקערה, לא רק שלא להרוג את פנחס, אלא התפילה הזאת ראויה שתהיה הולכת ומחפרת כל הדורות. מה קרה שהפך כל כך את כל המציאות? איזה מין דבר קרה פה שהפך כל כך את המציאות? המפרשים של הגמרא לא מסבירים את זה. לא מסבירים מה היה הסוד הזה של התפילה של פנחס. אבל הם מפנים אותנו, זה בסנהדרין דף פ"ב. מפנים אותנו לגמרא אחרת, לגמרא במסכת ברכות.
הגמרא במסכת ברכות, בדף למד א' ולמד ב', מביאה עוד כמה מקרים של צדיקים שרבים עם הקדוש ברוך הוא. אחד המקרה הראשון שם מספר את הגמרא, על חנה, אמו של שמואל הנביא. ידוע, חנה הייתה הכרה. הרבה שנים היא התפללה בתחנונים, אמר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תן לי בן, התחננה. בשנה האחרונה, אז אני מסבר את הגמרא, ותתפלל חנה על השם, לא אל השם, על השם. אומרים המפרשים, רבנו ארי כותב, מה זה ותתפלל חנה אל, על השם, מעל שם הוויה. מה זה מעל שם הוויה? מה זאת אומרת להתפלל מעל שם הוויה? מתפללים אל השם. מה זה מתפללים על השם, מעל השם? איזה מין משמעות יש לזה? מה הייתה התפילה של חנה? חנה באה לקדוש ברוך הוא ואמרה לו, תראה, אני רוצה להגיד לך, צריך לדעת שחנה הייתה תלמידת חכם. בעלה היה אלקנה, היה נביא, ידע תורה, והיא גם ידעה להתפלפל בתורה. אז היא אמרה לקדוש ברוך הוא, כתבת בתורה אישה סוטה שלא עשתה עבירה. מה הכוונה אישה סוטה שלא עשתה עבירה? הכוונה, אישה נכנסה עם גבר זר למקום סגור, אבל היא לא עשתה איתו עבירה. ובאה בעלה וקינה לה. הוא אומר לה, למה הסתתרת איתו? אני אמרתי לך, לא לדבר עם הבן אדם הזה, למה דיברת איתו? אז מה הוא עושה, בעלה, כדי לבדוק אם היא באמת תאורה? לוקח אותה, אז היה משכן, אחר כך בבית המקדש, ומשכים את האישה הזאת מיסותה. מיסותה זה מצווה מיוחדת שכתוב בתורה, איך עושים את זה? משכים אותה מיסותה. אם האישה באמת לא עשתה עבירה, והיא נקייה ותאורה, באמת, התורה אומרת שבזכות כל הבושה הזאת שהיא התביישה, שבעלה לקח אותה והשקע אותה מיסותה, היא עברה פה עוגמת נפש מאוד גדולה, בזכות זה הקדוש ברוך הוא מבטיח לה בתורה ונפקדה זרע. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח בן לאישה הזאת, על זה שהיא עברה את הצער הזה. מה אמרה חנה? חנה הייתה תלמידת חכם, באה להקדוש ברוך הוא ואמרה לו, תשמע, אתה יודע, אני כבר הרבה שנים מבקשת ממך בן. אני תמיד מתחננת, אני רוצה, מבקש ממך בתחנונים, ברחמים, תרחם עליי, תיתן לי בן. לא יתקבל. אז אני אומרת לך עכשיו ככה, או שתיתן לי בן, אני אתן לך תקופה, או שאתה נותן לי בן, אתה לא נותן לי בן, אני הולכת ונסגרת עם גבר זר במקום. עכשיו אני מכירה את בעלי. בעלי קנאי, הוא צדיק גדול, הוא קנאי, הוא ייקח אותי להשקות מיסותה, אני ודאי לא אעשה עבירה. חנה אומרת לקדוש ברוך הוא, אני ודאי לא אעשה עבירה, אבל בעלי לא יודע את זה, הוא יבוא להשקות אותי מיסותה. אני אשתה את המיסותה, ואז מה כתוב בתורה? שאתה הבטחת בתורה שתיתן לי בן. אז הנה, אז אני אכריח אותך לתת לי בן. אז אמרה חנה לקדוש ברוך הוא, למה לך את כל הבעיות האלה? מה אתה צריך את כל הבעיות האלה? תן לי בן, ואז זהו, אני לא אעשה שום דבר. אבל את הגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר, אם ככה נותן לך בן, לא רוצה להסתבך, לא רוצה להסתבך איתה. הקדוש ברוך הוא גם לא רוצה להסתבך עם אישה שידעת כאלה הלכות, כל כך מפולפלת. הקדוש ברוך הוא אמר, תקחי בן, בסדר, שכנעת אותי. אז עשרות שנים התפללה על בן, עשרות שנים התפללה, ואני לא התקבלה התפילה. התפילה הזאת התקבלה. זה אומר, זה נותן את הגמרא דוגמה לתפילה בבחינת דין, שחנה התפללה בבחינת דין. מיד אומרת הגמרא עוד דוגמה לדבר הזה, עוד דוגמה לתפילה בבחינת דין. אליהו הנביא בהר הכרמל. אז העם ישראל היה לו יצר גדול מאוד של עבודה זרה שנקראת עבודת הבעל, ואליהו הנביא בא ומוכיח את עם ישראל ואומר לעם ישראל, עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? תחליטו, מה אתם רוצים? את הבעל, לכו לבעל. אתם רוצים את השם, לכו אחרי השם. עד מתי אתם לא יכולים להחליט? אז זה לא, איזה מין דבר זה? אז הוא הוכיח את עם ישראל. זה אליהו הנביא הוכיח את עם ישראל. מיד אחרי זה, מה עשה אליהו הנביא? מיד אחרי זה, אחרי שהצדיק מוכיח את עם ישראל, הוא הולך גם לדבר עם השם, להמתיק דינים אצל הקדוש ברוך הוא. אז אליהו הנביא בא לבקש רחמים אצל הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. מה אמר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא? אז אומרת הגמרא שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, יש לך טענות נגד עם ישראל? אז בוא אני רוצה לגלות לך סוד. רק אתה ואני יודעים את הסוד הזה. ככה אליהו הנביא אומר. אתה יודע למה הם עושים עבירות? אתה יודע מי השם בזה שהם עושים עבירות? אתה הסיבות את ליבם אחורנית. אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה נתת להם כזה יצרה שהם לא יכולים לעמוד בו. אומרת הגמרא, מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, שנאמר ואשר הראה אותי. לא רק שאליהו הנביא בא, איזה מין דבר זה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כביכול הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא. אתה הסיבות את ליבם אחורנית. ולא רק זה שהקדוש ברוך הוא לא מקפיד על אליהו הנביא, הוא מודה באשמה.
והוא עוד אומר, והגמרא אומרת, ואליהו הנביא אמר, ואשר, שהקדוש ברוך הוא אמר, ואשר הראה אותי. אז זה נאמר באשר, הקדוש ברוך הוא מודה בדבר. מצאנו, מעין הדבר הזה, מצאנו באחד מהמצוות של התורה. יש כל חג, כל חג בעם ישראל, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, פסח, שבועות, ראש חודש. בכל חג, כזה, בכל מועד כזה, יש קורבנות מיוחדים שבאים, הקורבנות שבאים לכבוד המועד. זה נקרא המוספים של המועדים. ככה זה נקרא מוספי המועדים. במוספי המועדים כתוב, יש מספר קורבנות שהם באים לעולה, ובנוסף לזה יש עוד קורבן אחד, שעיר אחד לחטאת. שעיר זה גדי. היו מביאים עוד גדי אחד לקורבן חטאת. בכל המועדות כתוב, בתורה זה כתוב, באיזה לשון זה כתוב? שבע איל אחד, פר אחד, איל אחד, שבעה כבשים לעולה ושעיר אחד לחטאת. ככה זה בלשון הזאת זה כתוב. כשמגיעים לראש חודש, כתוב פר אחד, איל אחד, שבע כבשים לעולה ושעיר אחד חטאת. יש פה עוד מילה אחת, התורה אומרת. בשעיר של ראש חודש, התורה אומרת עוד מילה אחת, שעיר אחד חטאת לשם. שואלת הגמרא, למה כתוב דווקא בשעיר של ראש חודש יש שינוי, כתוב גם את המילה לשם. אומרת הגמרא, מכאן אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, אביהו עליי כפרה. השעיר חטאת של הראש חודש, מתברר חידוש מאוד גדול. זה, מי מביא את הקורבן חטאת של ראש חודש? מי הבעלים שלו? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא הבעלים שלו. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, הכהנים, תביאו בשבילי קורבן אחד לחטאת. זה הרי פלא גדול מאוד. מדוע? אתם יודעים, על מה בא קורבן חטאת? קורבן חטאת, למה מביאים? אדם מביא לבית המקדש קורבן חטאת, למה הוא מביא קורבן חטאת? מה הסיבה? אדם מביא קורבן חטאת בגלל שהוא חטא. זה כפרה, זה תיקון לחטא. לכן אדם מביא קורבן חטאת. אז פה מסתבר לנו חידוש מאוד גדול. חידוש מאוד גדול. מי מביא קורבן חטאת של השעיר חטאת של ראש חודש, מי זה הבעלים שלו? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מביא קורבן חטאת. הוא שולח אותנו שאנחנו נהיה שליחים עבורו להביא קורבן חטאת. איזה מין דבר זה? זה כתוב בגמרא. הגמרא זה אמת. איזה מין דבר זה? כתוב בגמרא בצד, הגעה בצד, אומרת ההגעה בצד, וזהו סוד גדול שאי אפשר לגלות אותו מסודות ההנהגה. מה הסוד הגדול? שהקדוש ברוך הוא צריך להביא קורבן חטאת. זה חידוש גדול מאוד, לא ידענו שהקדוש ברוך הוא גם צריך להביא קורבן חטאת. זה, הנקודה הזאת של השעיר חטאת של ראש חודש, ומה שהגמרא אומרת שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות היית ליבם אחורנית. זה אותו עניין. וכמו שכתוב, זה סוד מאוד גדול. אז אנחנו צריכים להבין מה זה הסוד הזה. מה זה הסוד הזה שכתוב שכביכול הקדוש ברוך הוא צריך להביא קורבן חטאת, אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבת את ליבם אחורנית. כמעט אף אחד מהמפרשים לא רצה לעסוק בנושא הזה, מצד העומק שלו. אחד היחידים שעסק בדבר הזה, זה הגאון מווילנה. הגאון מווילנה הוא פתח לנו פתח להבין מה באמת העומק של הדברים. מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא מביא קורבן חטאת? הקדוש ברוך הוא חס ושלום חוטא? אבל מי מביא קורבן חטאת? מי שחוטא מביא קורבן חטאת. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, תביאו בשבילי קורבן חטאת. זה דבר אחד. אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבו, זה היה השאלה של עבודה זרה. אז כביכול אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, מי השם בזה שהם עובדים עבודה זרה? אתה השם בזה, אתה גרמת להם לעבוד עבודה זרה. ויתר על כן, והקדוש ברוך הוא מודה באשמה, שנאמר באשר הראה אותי. אז כל הלשונות האלה, אומר הגאון מווילנה, צריך לדעת שזה סוד מאוד מאוד גדול בהנהגת העולם, בהנהגת הבריאה. זה לא דבר פשוט הדבר הזה. זה סוד מאוד מאוד גדול. מסביר הגאון מווילנה, ומי שרוצה לראות את זה קצת יותר בעריכות, זה מופיע בספר מכתם אליהו של הרב דסלר בכרך דלת עמוד 100. שם אפשר לראות כמה דפים, הרב דסלר מסביר קצת את הנושא הזה. אנחנו גם קצת נדבר על זה. כדי להבין את עומק הדברים, אז אנחנו נלמד קצת קבלה. אבל אנחנו יודעים שבכולנו אוהבים ללמוד קבלה.
אז אנחנו, פה יש הרבה מקובלים, אז אנחנו נלמד קצת קבלה. אז נלמד קצת קבלה. אומרים המקובלים שאדם מתפלל, הוא צריך להתפלל למקום שנקרא עולם האצילות. אם נדייק תפארת שבעולם האצילות, אבל נגיד את זה בכלליות. אדם צריך להתפלל לעולם האצילות ולא יותר גבוה מעולם האצילות. שואלים על זה שאלה, הרי זה דבר תמוע. אנחנו צריכים להתפלל לעולם האצילות. לא מובן בכלל הדבר הזה. והמקובלים מאוד מחמירים בזה. הרי זה בכלל לא מובן. מדוע זה לא מובן? אנחנו מתפללים לעולם האצילות, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא זה אין סוף. מה זה להתפלל לעולם? אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. איפה שמענו כזה דבר? אבל אם גדולי המקובלים מזהירים אותנו את העזרה הזאת, אנחנו צריכים להבין שיש להם עומק בדברים שלהם, שאנחנו צריכים להבין מה כוונתם. זה הרי דבר, זה נשמע דבר מאוד מוזר. מה זה להתפלל לעולם האצילות? אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל עומק דברי המקובלים הוא שיש מדרגות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יש מדרגות שונות. יש מדרגות שהן יהיו רק לעתיד לבוא. והיום אסור לנו להתבונן במדרגות ובעולמות הרוחניים שהתגלו לעתיד לבוא. ועל זה נאמר, במופלא ממך אל תחקור. יש דברים מופלאים. לעתיד לבוא נדע את הכל בעזרת השם. עכשיו, עד הגאולה, אסור לנו להסתכל במקומות האלה. במה אנחנו כן מותר לנו להסתכל? מותר לנו להסתכל במדרגה של הנהגת העולם שנקראת הבחירה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם יצר טוב ועם יצר רע. אנחנו צריכים להתחזק ביצר הטוב ולהתמודד כנגד היצר הרע. נצליח, אדם עושה מעשים טובים, יהיה לו שכר. אם חלילה אדם במזיד, לא מתוך המלחמות, אדם במזיד עושה עבירות, אז הוא יענש על הדבר הזה. זה נקרא הנהגת עולם הבחירה. אומרים המקובלים, מה שנאמר שצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא בעולם האצילות, הכוונה היא, ודאי שאנחנו מתפללים אך ורק בלתי לשם לבדו, לאין סוף, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא בעצמו. אבל הכוונה היא שאנחנו מתפללים לפי שהעולם מונהג בהנהגת הבחירה, וזה הכוונה שאנחנו מתפללים לעולם האצילות. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, לא לשום מקום אחר. אבל לפי הכללים וההנהגות הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שנקרא עולם האצילות. עולם האצילות זה הנהגת הבחירה. יש בחירה, יש מלחמה בין טוב ורע, עד לשם, שם אנחנו צריכים להתפלל. אבל אומר הגאון מווילנה, יש מדרגות יותר גבוהות מזה. המדרגות האלה היום נסתרות מאיתנו, סתומות מאיתנו, ואסור לנו לעיין במדרגות האלה. אחד המדרגות היותר גבוהות נקרא בלשון הקבלה ריש דלויט ידע. הראש שלא נודע, או הרדלה, רדלה זה ראשי תיבות ריש דלויט ידע. יש מקום כזה שנקרא ריש דלויט ידע. זה נקרא שורש עולם האצילות, מקום כמובן מאוד מאוד נעלם וגבוה. ואסור לנו להתפלל על המקום הזה. אומר הגאון מווילנה, למה אסור לנו להתפלל על המקום הזה? כי במקום הזה יש סוד. ואסור לנו גם לחקור את הסוד הזה. מותר לנו להגיד אותו, אבל לא לחקור אותו. מה הסוד שכתוב, שנאמר, שהוא בעצם מהמציאות של רשת אלוהית ידע? במקום הזה גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שאין שום תנועה בבריאה. בין לטוב ובין למוטב, בין שאדם עולה, בין שאדם יורד, בין שאדם מתחזק, בין שאדם נחלש, אין שום תנועה שזה לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אין שם, במקום הזה, זה מדרגה רוחנית כל כך גבוהה, שאין שם במקום הזה בחירה. שם זה ידוע וגלוי שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. לכן אסור לנו לעיין במקום הזה, כי אנחנו נמצאים בעולם של בחירה, אסור לנו לעלות למקום כזה גבוה. מחדש חידוש נורא מאוד הגאון מווילנה. והוא אומר כך, הוא אומר, אם יש מצב שעם ישראל צריך את זה, ויש צדיקים יחידים בדורות, רק לצדיקים יחידים בדורות, היה מותר לפעול את הפעולה הזאת. זה שתי דברים צריך, צדיק מיחידי הדורות, ושהמקום הזה, ועם ישראל צריך את הדבר הזה. מה זה צריך את זה? יש חס ושלום דינים על עם ישראל, שאי אפשר להמתיק אותם בשום פנים ואופן. אין שום דרך להמתיק אותם בשום פנים ואופן. הצדיק, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו ארי, הרבנו, כל הצדיקים, כל אחד בדורו, בזמנו, ניסה להמתיק את כל הדינים, בכל ה-24 בתי דין, לא הצליח. אמרו לו, אתה רואה, אין, אי אפשר. העבירות יותר מדי קשות, חמורות, אי אפשר להמתיק אותם. אומר הגאון מווילנה, אם זה המצב, ויש כזה צדיק, כמו משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, יש כזה צדיק,
מותר לו, וזה חידוש עצום, אומר מותר לו זמנית, לעלות למקום הזה, שנקרא רשע דלוית ידע, ובמקום הזה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה ואני יודעים שאתה עשית את הכל. אז אמרו לי שיש טענות על עם ישראל, אמרו לי שיש טענות על עם ישראל שהם עושים עבירות, וזה כבר יותר מדי כבד, ולא מוכנים למחול להם בשום בדין. אבל הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, הלכתי בכל הבתי דין, לא מוכנים לסלוח להם, לא מוכנים להמתיק להם את, את הגזר דין. אז הצדיק עולה מעל הבתי דין, עולה מעל הנהגת הבחירה, ומותר לעשות את זה זמן קצר מאוד. הוא עולה למקום הזה ואומר לקדוש ברוך הוא, במחילה, עכשיו סוד שלי ושלך, אתה עשית את הכל. אתה הסיבות את ליבם אחורנית. אומר הגאון מווילנה, ועל זה אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא מודה לצדיק. וזה גם הסוד של התפילה של פנחס, שפנחס עשה ריב עם הקדוש ברוך הוא. אז מה זה ריב? מה זה נקרא שהצדיק עושה ריב עם הקדוש ברוך הוא? ריב עם הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה שהצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אתה עשית את הכל. אין לך שום טענה על עם ישראל. אבל הגאון מווילנה אומר, מותר לצדיק לפעול את זה רגע אחד. רגע אחד הוא עולה ומיד הוא חייב לרדת משם. אסור יותר להישאר במקום הזה. מדוע? כי העולם הוא עולם של בחירה, של, של משפט, של דין, של מלחמה בין הטוב ובין הרע. לכן הצדיק עולה רק לרגע אחד, ממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל ויורד מעט בחזרה. על זה, אומרת הגמרא בסנהדרין, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם זה הזמן הנכון, ויש את הצדיק, לא כל אחד יכול לעשות את זה, זה רק צדיקים יחידים, יחידים בדורות מותר להם לעשות את זה. אם יש כזה צדיק, הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה הזאת, וכל פעם שיש דינים וגזרות על עם ישראל, בכוח התפילה הזאת, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוחל לעם ישראל על עבירותיהם, בכוח התפילה הזאת של הצדיק הזה. וזה מה שרבנו אומר, שיש צדיק בעל כוח גדול שמתפלל תפילה בבחינת דין, שעומדת בבית הבליעה של הסיטרא אחא וגורמת לה להחזיר לקדושה את כל מה שהיא בלה, אומר, רבי נתן, הכוונה לתפילה הזאת שהצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות את ליבם אחורנית, והתפילה הזאת פועלת כאלה פעולות. אומר רבנו, היא עושה בעלי תשובה והיא עושה גרים, וגם מישהו כבר הוא בעל תשובה, הוא כבר או, תלמיד חכם, עובד את השם, אבל יש לו עדיין חלקים של הנשמה שלו ששבועים, עדיין בסיטרא אחא. את הכל הסיטרא אחא חייבת להחזיר את זה לעם ישראל, לקדושה. זה כזה כוח יש לתפילה הזאת. אבל כדי להתפלל כזאת תפילה, צריך, כמו שהגאון מווילנה אומר, את שני התנאים האלה. שעם ישראל צריך את התפילה הזאת, זאת אומרת, יש עת צרה לעם ישראל וצריך כזאת תפילה. והדבר השני, שיהיה צדיק כזה, זה רק צדיקים יחידים בדורות, מותר להם להתפלל כזאת תפילה. כל זה, זה מה שרבנו אמר פה. זה התפילה בבחינת דין. אומר אחד מהמפרשים של ליקוטי מוהר"ן, הרב מצ'ירין, רב נחמן מצ'ירין, בספר שנקרא פרפרות לחוכמה, אומר רבנו גילה את התורה הזאת, אמר את התורה הזאת בראש השנה האחרון לחייו. ולמה הוא אמר לנו את זה דווקא עכשיו, דווקא בתורה הזאת הוא אמר לנו את הדברים האלה? כדי לגלות לנו שהסוד שהוא אמר ראש השנה שלי עולה על הכל. אז רבנו התכוון להגיד, רמז לנו בזה, שבראש השנה הוא מתפלל עבורנו את התפילה בבחינת דין. אחרי כשאנחנו נוסעים לרבנו, רבנו מתפלל עלינו את התפילה הזאת. מה המשמעות של הדבר? אם אפשר, כל הצדיקים, הם משתדלים להמתיק את הדינים מעל עם ישראל, הם משתדלים להמתיק את הדינים בבתי הדין. זאת אומרת, הם באים, הם מסנגרים עלינו, מלמדים עלינו זכות, כמו שאנחנו רואים, שכל הזמן הצדיקים רק מלמדים זכות על עם ישראל. זה רבנו אומר בתורה פי ב' שמשה רבנו כל חייו היה רק מחפש איך מלמדים זכות על עם ישראל. אבל לפעמים יש מצב, מגיע יהודי לרבנו, לפעמים אדם מגיע בן אדם לרבנו, רבנו אמר, זה גם זה הגיע אליי, זה לא ידעתי שהוא יגיע אליי ראש השנה, אז הוא אומר, גם זה הגיע אליי. טוב, הולך לבית דין הראשון, עובר 24 בתי דין, אומרים לו, בבתי דין כבר מכירים את היהודי הזה, זה כבר, אתם יודעים, כבר איזה 10 גלגולים הוא מסתובב בבתי דין האלה. אומרים לו, תגיד, אומרים לרבנו, אנחנו מאוד מכבדים אותך, כבודו, אתה צדיק גדול מאוד, אבל כזה יהודי, מה אתה רוצה מאיתנו? אין שום בית דין שיכול בכלל להתחשב ביהודי הזה. אז אומר רמי צ'רין, שרבנו רואה כזה מצב, אבל הבן אדם הגיע אליו. הבן אדם הגיע אליו לקבל את התיקון שלו. אז אומר רמי צ'רין, דבר נורא. ואז רבנו פועל את התפילה בבחינת דין. ומה היא התפילה בבחינת דין? אז הרבנו עוזב את הבתי דין, הוא אומר, טוב, זה לא פה, אני הבנתי, זה לא פה הפתרון, שהישועה של הבן אדם הזה.
אומר הרב מיטשלין, רבנו עולה לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אתה הסיבות את ליבו אחורנית. אתה עשית שהיהודי הזה יהיה איפה שהוא יהיה. הוא מיד ממשיך רחמים חדשים לגמרי, שלא היו מעולם, שלא היו מעולם כאלה רחמים, ממשיך כדי להושיע את היהודי הזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה זה פועל הדבר הזה? הדבר הזה פועל לא בשביל שעכשיו מי שרבנו מתפלל עליו כזאת תפילה, עכשיו ילך לשבת על חוף הים, רגל על רגל, ויגיד, טוב, רבנו פעל בשבילי את התפילה, הכל טוב. זהו, אז אני עכשיו, אני מחכה למשיח פה על שפת הים. הכל שם נקנה ארטית בינתיים, שאני לא אתייבש. אז זה העולם. צריך לדעת שהפוך, נהפוך הוא. שרבנו מתפלל להם את התפילה הזאת, כדי להעלות אותנו למקום שיהיה לנו כוח לבחור ולעבוד את הקדוש ברוך הוא. כי יש מצבים שהאדם כבר לא במקום הבחירה. מרוב שאדם נכנס והשתרש בעומק היצר הרע, ובדורות שלנו אנחנו יודעים שזה קורה, קורה הרבה, שזה כמו שאמרנו כמה פעמים, שזה קושייה גדולה מאוד על החכמים, שאמרו שיש רק 50 שערי טומאה, ובדור שלנו יש הרבה עדים על 50,000 שערי טומאה, שמעידים, יש, זה, אני לא יודע, אולי לא ידעו מה הולך להיות בדור שלנו, אבל כבר מעידים על 50,000 שערי טומאה. כשאדם יורד, בפרט אם זה הרבה שנים, אז האדם כבר, מהעבירות, מהתאבות, מההתחברות של האדם עם העולם הזה, יש מצב שאדם כבר לא יכול בכלל לבחור בטוב. מרוב ההתחברות עם התאבות ועם כל המידות הרעות וכל ההתקשרות של הנפש האדם עם העולם הזה, אדם כבר לא יכול להגיע למציאות שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. כתוב בספר של רבי צדוק הכהן מלובלין, תקנת השבים, שהקדוש ברוך הוא הבטיח ולא ידח ממנו נידח, אז הוא אומר רבי צדוק, שבוודאי כל נשמות ישראל בסוף יזכו לתיקון השלם שלהם ויזכו לגאולה. אבל יש מצב, אומר רבי צדוק, יש מצב שאדם בגלגול הזה, מרוב הירידה שלו, בגלגול הזה הוא כבר לא יכול להגיע לתיקון. אז הוא יצטרך למות, לעבור אין ספור תיקונים, והוא רחום מחפר אבון למעלה, אולי יבוא בגלגול, אולי לא יבוא בגלגול, כל מיני סודות והנהגות. אבל יש מצבים שבגלגול הזה כבר הוא לא יוכל לקבל את התיקון שלו, מרוב ההשתרשות שלו בתוך התאומה, בתוך התאבות. אבל, אומר רבנו, כל זה נכון, אבל אם הוא יגיע לצדיק שיכול להתפלל תפילה בבחינת דין, לא משנה כמה הייתה ירידתו, עכשיו בגלגול הזה, בפעם הזאת הוא יכול להגיע לכל התיקונים שלו. וכל זה בזכות התפילה בבחינת דין שהצדיק מתפלל. כי הצדיק מתפלל, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, הגיע אליי רובן. רובן, הוא גר, אתה יודע, הוא גר בחולון, אתה יודע, ברחוב זה וזה, וכתובת, אומר לו בדיוק את הכתובת, את הגיל, את הכל. אומר לו, רובן מסכן. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אני אעשה? תראה איך הולך ליצר הרע. אני אומר, ככה? רבנו אומר, ככה? אז אני אגיד לך משהו, אתה הסיבות הייתי בו אחרונית. ומיד, אומר הגאון מווילנה, ומיד נמשכים אין סוף רחמים על האדם הזה. והרחמים האלה, מה הם פועלים? הם פועלים לעלות את האדם למדרגת הבחירה. זאת אומרת שאדם עכשיו יוכל לבחור כן בטוב. לפני התפילה הזאת, אדם, וזה הרבה מאוד בדור שלנו, כולנו, כל אחד מרגיש בנפשו, מה שהוא מרגיש. הרבה בדור שלנו נמצאים במקום הזה, שלא יכולים לבחור בטוב. אבל בכוח התפילה של הצדיק, הוא מעלה אותנו למקום שכן נוכל לבחור בטוב. לא רק זה, אומר הזה רבי נתן, יש בזה עוד דבר עמוק בדברים הזה. יש בזה עוד דבר עמוק. לפעמים באמת האדם לא נמצא ב-50 שערי טומאה. אדם, יכול להיות שהוא לומד, שומר מצוות, שומר שבת, בסדר, הוא יהודי בסדר, יהודי נחמד. אבל יש חלקים בנפש של האדם, ולכל אדם יש את זה, יש חלקים בתוך האדם שהם כל כך קשורים עם הסיטרא אחרא, שבחלקים האלה אדם לא יכול להוציא את עצמו. זאת אומרת שאדם, יש כאלה, אדם, יש בן אדם כזה שהוא כל כך אוהב שוקולד, אז לא משנה מה יהיה, הוא יהפוך את העולם והוא יאכל שוקולד. שאין, הוא מרגיש, אין כוח בעולם. אתה רוצה, אני אלמד תורה, אני אשמור שבת, אני אניח תפילין, הכל אני אעשה. שוקולד אני לא יכול לוותר בשום פנים באופן. אבל יש שוקולד מותר, ויש שוקולד גם אסור. אבל יש שהוא גם אוהב שוקולד אסור, הוא לא יכול להתגבר על לאכול את השוקולד הזה. זאת אומרת, הוא לא כל כולו, לא כל כולו נמצא, אומר רבי נתן, לא כל כולו נמצא בתוך הסיטרא אחרא. הוא עושה דברים טובים, יכול להיות שגם הוא שומר, עושה מצוות ומעשים טובים.
אבל יש דבר מסוים או דברים מסוימים שבהם הוא קשור בכאלה קשירות עם היצר הרע שהוא לא יכול בשום פנים באופן להיפרד מזה. אין לו כוח להתגבר על זה. אומר רבי נתן, מה שרבנו אומר פה בתורה הזאת, תפילה בבחינת דין, זה הולך גם על הבחינות באדם. כשאנחנו באים לרבנו, אז כל אחד בא עם מה שהוא בא. כל אחד, אנחנו יודעים, אנחנו ברוך השם, זה רבנו הוציא אותנו מהדמיונות שאנחנו כולנו יצר טוב. אנחנו יודעים שיש לנו גם יצר רע, וגם אנחנו יודעים שהוא לא יצר רע קטן כל כך, היצר רע שלנו. והרבה פעמים אנחנו מרגישים שיש דברים מסוימים שאנחנו לא יכולים להתגבר על זה. יש אדם לא יכול להתגבר על הכעס. יש אדם אומר, תשמע, אני רוצה, אני לא יכול לשמור עיניים, מה, לא יעזור כלום. לא יודע, מישהו בא נותן לי מכות פה בסנטר, מרים לי את הראש, סוגר את העיניים, בא איזה גמד, פותח לי את העיניים, לא מצליח בשום פנים ואופן לשמור על העיניים. אז היצר הרע, כזה חזק, שאנחנו מרגישים הרבה פעמים שאנחנו לא יכולים. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, גם על הדברים האלה התזיק מתפלל תפילה בבחינת דין. שגם אדם בא ואומר לרבנו, זה הסוד של הוידוי דברים. שבאים לציון, אומרים תיקון הכללי, נותנים פרוטה לצדקה, עושים וידוי דברים, צריך לעשות וידוי שאדם ילמד מה אני לא יכול להתגבר, איזה יצרה יש לי שאני לא יכול להתגבר עליו, ולהגיד את זה בציון של רבנו, על הדבר הזה אני לא יכול להתגבר בשום פנים ואופן, זה יותר חזק ממני. ועל זה אומר רבי נתן, על זה רבנו מתפלל עלינו את התפילה בבחינת דין. הוא פודה לא רק את הנשמות שבלועות לגמרי בסתרה אחת, אלא הוא פודה גם הוא פודה גם את החלקים שלנו שנמצאים בסתרה אחת. יכול להיות אדם תלמיד חכם, אבל יש לו שיגונות. יש היום, הרי זה, פעם הזכרנו את זה. הבעיה היום, אמר לי, זה פסיכולוג בכיר, שהבעיה הכי גדולה היום בדור שלנו, זה, בפסיכולוגיה, זה הבעיה שנקראת התמכרויות. היום אנשים מתמכרים. אחד מתמכר לסמים, אחד מתמכר לאינטרנט, ועוד לכל מיני שיגונות, תאוות, אדם מתמכר. מה זה להתמכר? מה זה המושג להתמכר? להתמכר, משמעות הדבר, זה יותר חזק ממני. אני לא יכול להיפרד מהדבר הזה. יש אנשים שהיום הוא אמר לי שהבעיה הכי קשה של ההתמכרויות זה האינטרנט. יש אנשים שהיו לוקחים פעם, מוכנים לקחת פטיש, לשבור את המחשב. הבעיה שמחר בבוקר הם יוכלו להביא מחשב חדש. מדוע? כי הם מכורים. הם לא יכולים להיפרד מהדבר הזה. אז זה ההתמכרות, המושג התמכרות זה שבעצם יש חלק באדם, חלק בנשמה של האדם שמחוברת כל כך חזק עם היצר הרע, לא יכולה להיפרד ממנו. אומר רבי נתן, בראש השנה, בתפילה בבחינת דין של הצדיק שמתפלל עלינו, הוא פודה את, גם את החלקים האלה של הנשמה שלנו, הוא גם פודה. הוא פודה גם כן מהיצר הרע. לכן זה הסוד של הוידוי דברים שאנחנו אומרים. אנחנו צריכים לראות, לעשות וידוי דברים, גם בכלליות וגם כל אחד שישתדל לזהות איפה אני, איפה היצר הרע שלי תופס אותי. יש לכל אחד מאיתנו אזיקים על הידיים, על הרגליים, בדברים מסוימים, ועל הדברים האלה אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים על הנקודות האלה שהוא תופס אותנו. ואומר רבי נתן, והצדיק פועל בשבילנו לפדות אותנו מהמקומות האלה, מהדברים האלה. עכשיו, מכיוון שבעזרת השם נזכה לנסוע, וגם זה עניין כללי, לא רק בעניין של הנסיעה, הרבה פעמים מתעוררת השאלה, אנחנו נמצאים בקברות של צדיקים, אצל רבנו, אצל רבי שמעון, אצל הארי, השאלה מתעוררת, הרבה פעמים מתעוררת השאלה, האם מותר לנו לדבר עם הצדיק? האם מותר לאדם לבוא ולפנות אל הצדיק ולהגיד לו, תעזור לי? הרי מדוע השאלה הזאת? זו שאלה נכונה לשאול אותה. יואן, שבאמת אנחנו יודעים, אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא, זה אין עוד מלבדו. אז איך אני יכול לבקש מהצדיק תעזור לי? אבל, ובאמת, אנחנו רואים במשנה ברורה, ללכות ערב ראש השנה בסימן תף קוף פי א', אומר המשנה ברורה בשם שתי פוסקים גדולים עוד לפניו, המגן אברהם והמעריל, אומר, אסור לדבר, אסור לפנות ישירות אל הצדיק. צריך לפנות אל הקדוש ברוך הוא בזכות הצדיק, לא לפנות ישירות אל הצדיק. כך אומר המשנה ברורה. אבל אנחנו צריכים לדעת, השאלה הזאת היא מחלוקת גדולה בפוסקים. יש הרבה מאוד פוסקים, הרבה מאוד פוסקים, שמתירים לפנות ישירות אל הצדיק. זה שמה, המשנה ברורה אוסר, אבל הרבה פוסקים, כף החיים מביא את זה, הרב עובדיה מביא את זה, הפוסקים של החסידות, על פי החסידות גם מתירים את זה. הרב עובדיה גם מביא ראיה. מביא ראיה שכלב בן יפונה הלך למערת המכפלה, כתוב במדרש ובזוהר,
שהוא פנה לאברהם אבינו, דיבר עם אברהם אבינו, הוא אמר לאברהם אבינו, כשם שמשה עזר ליהושע בן נון שהוא תלמידו, כך אני תלמיד שלך, כי כלב היה בגלגול הקודם אליעזר עבד אברהם, אז כשם שמשה עזר ליהושע בעניין המרגלים, תעזור לי גם אתה. אז הרב עובדיה מביא, הרב עובדיה יוסף מביא מפה ראיה, שהנה ראיה שמותר לדבר עם הצדיק. ובאמת, הוא מביא כך, מי שרוצה, מרגיש שנוח לו, לדבר עם הצדיק, מותר על פי ההלכה לדבר עם הצדיק. יש מספיק פוסקים גדולים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם לדבר עם הצדיק. אבל בד בבד, אנחנו צריכים גם לדעת שבאמת יש איזה עניין שצריך לשים לב בדבר הזה. מדוע בעצם באמת יש רק אחד יחיד ומיוחד, הקדוש ברוך הוא, הבורא, שהוא היחיד שיכול לעזור לנו. אין עוד מלבדו. אז למה אנחנו בכלל צריכים לפנות לצדיק? אלא, אז זה כתוב הרבה מאוד בספרים. שהעניין שהצדיק הוא המליץ. מה זה המליץ? הוא יודע איך להכניס את הבקשות שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו הרבה פעמים לא יודעים איך לפעול בכל השערים. אמרנו קודם שמהבתי משפט שלנו היום פה בעולם הזה אי אפשר ללמוד למעלה. אז זה היה צד אחד. עכשיו כן נלמד מהבתי משפט. היום, אם אדם בא לבית משפט, זה אחד הדברים הכי קשים זה לדעת איך מדברים עם השופט הזה? אני לא יודע איך לדבר. הרי פעם אחת אני לא אגיד כבוד השופט או כבודו, אז אני כבר הפסדתי את המשפט. אז אני צריך, אז לכן העורכי דין לומדים כל כך הרבה זמן כדי לדעת איך לדבר. את זה כן נלמד את הנקודה הזאת. הצדיק זה הסנגור של עם ישראל שיודע איך לדבר עם הבית דין של מעלה. הצדיק יודע איך להעלות את הבקשות שלנו, את הצירופים שלנו, לעשות צירופים נכונים, להעלות את זה לפני הכיסא הכבוד, לפני הקדוש ברוך הוא. לכן, הפנייה שלנו, אם אדם רוצה לדבר עם הצדיק בציון שלו, לכן מותר על פי ההלכה, אבל צריך באמת לדעת מה כוונתנו בזה שאנחנו מדברים עם הצדיק. הכוונה שלנו שהוא הסנגור, הוא המליץ, הוא יודע איך לקחת את הבקשה שלנו, לעשות מן הצירופים נכונים ובאיזה שער להכניס את הבקשה הזאת. לכן הפנייה לצדיק זה לא חס ושלום שתי רשויות, לא חס ושלום כפירה, וכיוון שבאמת אנחנו גם כשאנחנו פונים לצדיק אנחנו יודעים שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו, ואין מישהו אחר שיכול לעזור לנו. רק הפנייה שלנו לצדיק היא כדי שהוא יהיה הסנגור והמליץ עבורנו לדעת איך להכניס את הבקשות. אז זה, לכן אנחנו צריכים לבוא לציון ולהגיד לרבנו, אני קראתי באיזה ספר, או אם מישהו שמע את זה בעל פה, אז אני אגיד את זה, אולי יגיד שמעתי שלפני שפטירתך לקחת שני עדים, וזה היה רבי אהרון מברסלב, לזכור, כי זה טענה, עכשיו אנחנו לומדים טענה משפטית על רבנו, אנחנו עושים דין עם רבנו. הוא יודע לעשות דין עם הקדוש ברוך, אז אנחנו לומדים איך לעשות דין איתו. אז תראה להגיד לרבנו, אני שמעתי שאתה לקחת שתי עדים, רבי אהרון, היה צדיק מאוד גדול, רבי נפתלי, מגדולי תלמידי רבנו, שתיהם היו, ואמרת לפניהם, אני לוקח אתכם כעדים, שמי שיבוא לציון שלי, ויעשה את הסדר, פרוטה לצדקה, תיקון הכללי, וידוי דברים, אני אעשה לו טובה נצחית, ואני לא יעזור אותו בשום פנים אופן, מה שלא יעבור עליו, אני לא יעזור אותו עד שיגיע לתיקון שלו. צריך להגיד, לבוא לציון של רבנו, להגיד, לעשות, קודם כל לעשות את הסדר הזה, לתת פרוטה לצדקה, תיקון הכללי, וידוי דברים, ואחר כך להגיד לרבנו, רבנו, אני עשיתי את שלי, עכשיו אתה חייב לעשות את שלך. למה? אתה חייבת את עצמך, אני לא חייבתי אותך. אתה חייבת את עצמך שתעסוק בתיקון שלי. אז אני מחייב אותך, תעסוק בתיקון שלי. באתי לפה, צריך להגיד לרבנו, באתי לפה לזכות לתיקון הנפש השלם. אני לא מוותר על חוט השערה בתיקון הנפש שלי. באתי לפה לקבל את התיקון השלם שלי. אני לא יודע, אני לא מבין את זה. תשאל אותי, תשאל להגיד לרבנו, אתה יודע, אני מבין כוס קפה, איך להכין טוב, אני מבין. אני יודע כמה סוכר לשים, איך לבשל את הקפה טוב. אתה רוצה, אם מישהו יודע לבשל סטייקים, יגיד לרבנו, תשמע, אני סטייקים, אני מבין איך לבשל. עולם הבא, רוחניות, אני לא מבין כלום. באתי אליך, אני מוסר את כל המציאות אליך. תעסוק אתה בתיקון שלי, כי אני לא יודע איך לעסוק בתיקון שלי. אני מבין בעולם הזה. אני מבין איזה מכונית טובה, מישהו יבוא, ישאל אותי, תייעץ איתי במכוניות, אני יכול להבליט לו איזה מכונית יפנית יותר טובה מאירופאית היום. זה, יש לי מוכין בדברים האלה. ברוחניות, בתיקון הנפש, אני לא מבין כלום. להגיד את זה לרבנו, אתה קיבלת על עצמך,
עכשיו, אני מחייב אותך שתעסוק בתיקון שלי. זה צריך להגיד את זה. מדוע? כי באמת צריך לדעת כלל מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא והצדיקים אוהבים שטובעים את זה מהם. צריך לטבוע את זה מהם. בדרך ארץ, בדרך של כבוד, עם דעת נכונה. אבל לטבוע את הדבר הזה. רבנו, באתי לפה שאתה הבטחת, ואני עכשיו מחייב אותך בהבטחה שאתה התחייבת עליה. אני מחייב אותך. אתה עסוק בתיקון השלם שלי, ואל תיתן לי לעזוב את העולם הזה בלי שאני מגיע לתיקון השלם שלי. זה דבר אחד. דבר שני, צריך להגיד לרבנו, רבנו תראה, ברוך השם, הגעתי לפה, יש לי התעוררות, אתה יודע, באמת, אני מרגיש קצת טוב, אני מרגיש פה רוחניות, אני פה מתפלל, אומר תיקון הכללי, אבל אתה יודע, אני עוד כמה ימים חוזר לארץ. ואתה יודע, אני אגיד לך משהו, אמרתי אתמול, כשהמטוס נוחק מתחיל היצר הרע, אז אמר לי, מה אתה מדבר? אתה מדומיין. מישהו בא, אמר לי, אתה מדומיין. אמרתי לו, למה? אומר, אמרת שהמטוס חוזר, היצר הרע חוזר. איזה, אומר, איך שאנחנו עולים לאוטובוסים בחזרה לקיה כבר היצר החזר בחזרה. אמרתי לו, בסדר, סקיבלתי מה שאמרת. אבל להגיד את זה לרבנו, רבנו, כשאני חוזר לארץ, היצר הרע תופס אותי מכל הכיוונים, ואני מבקש ממך, אל תסמוך עליי. אל תסמוך עליי שאני אתנהג בסדר. אלא תקשור אותי בכל הכבלים, בכל הקשרים, בכל הזיקים האלקטרוניים, בכל הצדדים שאתה רק יודע, תקשור אותי, ואל תיתן לי לעשות שטויות. ולהגיד לרבנו, רבנו, אני מבקש ממך, אל תסמוך עליי. לא כדאי, אם תסמוך עליי, חבל, זה עבוד בראש הדבר הזה. אלא אתה תפעל בשבילי את הדבר הזה. וזה הגמרא במסכת פסחים אומרת, זמרו למנצח, זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. באמת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנגיד לו את הדברים האלה. הצדיק רוצה שנתבע ממנו את הדברים האלה. בגלל שבאמת הקדוש ברוך הוא והצדיקים רוצים לעזור לנו. הבעיה שאנחנו לא מבקשים מספיק בתוקף את הדבר הזה. אז זה ראש השנה, זה הימים של ראש השנה, זה ימי הדין. לכן אנחנו צריכים כביכול לבוא בטענה, בתביעה עם הצדיק ולהגיד לצדיק, אתה הבטחת, עכשיו אני מחייב אותך. אני עשיתי את שלי, עכשיו תעשה את שלך. אני רוצה להגיד מניסיון, גם אישי, גם של אחרים, שאדם בא ואומר את הדברים האלה, זה פועל. זה פועל פעולות עצומות ונפלאות מאוד הדבר הזה. ואנחנו צריכים לדעת, להגיד לרבנו, רבנו תקשור אותי, חזק מאוד, תקשור אותי אליך, אני לא יודע כלום. אני רוצה שאתה תהיה חלקי בעולם הזה ובעולם הבא. כי בלעדיך, והוא רוח ומחפר רבון, אני לא יודע איפה אני אמצא את עצמי. זה איך אמר לי מישהו, או שאני אומר לי, מישהו מארצות הברית, וכמה ימים מתקשר, אז הוא אמר לי, תראה, או שאני נוסע לאומן בראש השנה, או שאני הולך, איזה, אמר לי, איזה ראש שבט אינדיאני, הזמין אותי לאיזה מסיבה שעושה בראש השנה. אמרתי לו, זה בדיוק, אמרתי לו, זה בדיוק העולם, או שהולכים לרבנו, או שהולכים לאיזה שבט, איזה מסיבה של איזה שבט אינדיאנים. זה היום העולם. אז אמרתי לו, טוב, אז הוא אמר לי, לאן ללכת? אמרתי לו, מה השאלה, לאן ללכת? תבוא לרבנו, ודאי שתבוא לרבנו. אז הצדיק עוזר לנו בדבר הזה, ופעם היה צריך הרבה אמונה, כי הדברים לא ראו, אבל ברוך השם, היום רואים את זה, ממש רואים את זה, שכל פעם, כל שנה שנוסעים, עובר עלינו אין סוף מעברים ואין סוף תיקונים, אבל זה רואים, אדם שמחובר עם הצדיק, אז זה כמו שהצדיק קשר לו את הנשמה עם איזה חבל. לפעמים יש תיקונים. צריך לנסוע להודו, לפקיסטן, לברזיל, כל מיני סיבובים אדם צריך לעשות בעולם, אבל אדם שמקושר עם הצדיק, בסוף חוזר. חוזר הביתה. זה הכל סיבובים, בירורים, ניצוצות, לעלות ניצוצות, אבל בסופו של דבר אדם חוזר. לכן, זה בראש השנה, בעזרת השם, אנחנו מתחברים, מתקשרים, מבקשים מהצדיק, תחבר אותנו מאוד. דבר נוסף, שרבנו אומר פה, ורבנו אומר, הוא באמת לא רק הדבר הזה פועל על האדם עצמו, אלא באמת לאמיתה הדבר הזה פועל על כל נשמות ישראל. מדוע? כי יש תורה שרבנו אומר את זה, אבל למעשה, בזוהר ובכתבי רבנו ארי, הדברים האלה מאוד מפורשים. כמו שלאדם יש אנשים שהוא קשר אותם פה בעולם הזה, אם זה המשפחה שלו, חברים שלו, ללימודים, לעבודה, כל אחד יש לו הרבה קשרים פה בעולם הזה. אם נתבונן, יש לאדם הורים, אישה, ילדים, חברים וכן הלאה. וגם זה אנחנו רואים שעם הזמן זה כל פעם מצטרף. בגיל כזה יש לו ככה ואחר כך זה משתנה. כל הזמן יש חברים, יש קשרים. אז כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר
שכמו שיש קשרים פה, יש גם קשרים למעלה. מה הכוונה? יש נשמות שמאוד מחוברות, מאוד קשורות זו עם זה, ושם הקשרים הם הרבה הרבה יותר חזקים והרבה יותר רחבים ומגוונים. זה, בעולם הזה, מה שאנחנו רואים זה רק מעט ממה שבאמת. לאדם יש אחים, אחיות, הורים, חברים, אין ספור למעלה, הרבה מאוד. ויכול להיות שגם הם נמצאים פה למטה, והוא בכלל לא מכיר אותם. יש יהודי גר בחולון, וחבר הנשמה שמאוד מאוד קרובה אליו, עכשיו נמצאת בכלל במיאמי ביץ', בלוס אנג'לס, נמצאת. אדם בכלל לא מכיר אותו, אבל בשורש הם מאוד מחוברים זה עם זה. הם חברים מאוד מאוד טובים בשורש שלהם. זה רבנו ארי קדוש כותב את זה הרבה מאוד בשאר הגלגולים ובעוד מקומות. אומר רבנו, בראש השנה, התפילה בבחינת דין היא לא רק עבורנו. אומר רבנו, היא גם עבור כל הנשמות שקשורות איתנו. וזה דבר נפלא ומופלא מאוד מה שרבנו אומר פה, שהתפילות של ראש השנה עושה כאלה צירופים, וכל מי שמגיע לרבנו, אז התפילות הן פועלות על כל הנשמות שקשורות איתו. לכן, אדם עכשיו נסע לראש השנה, יכול להיות, ובדרך כלל זה גם ככה, 1,000 אנשים שקשורות, 1,000 נשמות שקשורות איתו עכשיו קיבלו הרהורי תשובה. והתחזקו רק מכוח שהוא נסע, והוא קשור איתם ביחד. זה כמו האחים שלו, הם חברים שלו, הם כל כך קרובים אליהם, כמו האחים שלו. אז כולם מקבלים הרהורי תשובה והתחזקות מכוח הנסיעה שלו. אז לכן הנסיעה הזאת היא לא רק עבורנו, היא עבור כל עם ישראל, הנסיעה הזאת. ועכשיו, נגיד לסיום, מפרט השנה, כולנו מרגישים שהעולם הוא מלא התרחשויות מאוד לא רגילות. זה באמת כל... זה בטבע, זה לא צריך כבר איזושהי ראייה רוחנית. זה כל אחד רואה. צריך לשמוע חדשות כבר, שומעים שכל העולם זה כמו חבית של חומר נפץ שכל שנייה יכולה להתפוצץ. וגם מה שהצדיקים אומרים, אומנם כך, אנחנו לא יודעים. ידיעה ודאית אין לנו. יש לנו סימנים גדולים מאוד שמאורעות גדולים הולכים לקרות בעולם, ובעזרת השם הכל יהיה ברחמים, הכל יהיה בחסדים לעם ישראל. אבל אנחנו יכולים על ידי התפילות שלנו, על ידי ההתחזקות שלנו, על ידי תשובה שלנו ושל כלל עם ישראל, אז אנחנו נהפוך את הכל, כל הזמן נמשיך עוד ועוד רחמים וחסדים. והקדוש ברוך הוא הראה לנו שהוא רוצה להניג אותנו בחסדים. הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה. רק נגיד סימן. ראינו איזה סימן, ביום שבת מישהו הזכיר לי שיש עכשיו שינדלדים בעולם. יש כאלה אנשים שהם לא אנשים, זה לבוש כזה של אנשים, יש להם רק אוזניים, כל הקשר שלהם לבני אדם שיש להם במקרה גם אוזניים ועיניים ואף ופה. זה הקשר שלהם לבני אדם, אבל הם באמת שינדלדים. זה הרב פתאיה בספר המנחת יהודה, הוא אומר שבאזור בגדד הוא היה רואה אותם. היה צדיק מאוד גדול, היה רואה שיש שם הרבה מזיקים. אז כנראה שהמזיקים, זה אני לא כותב את זה, אבל אני אומר את זה בסברה, שהמזיקים האלה, שהרב פתאי היה מדבר איתם, חיכו עד שיקומו כמה ישמעילים להתעבר בהם. אז עכשיו אין פה, זה לא בני אדם, זה שינדלדים, זה מזיקי, זה נקרא מזיקי אלמה, הגמרא קוראת להם. זה מזיקים לגמרי. אז בשבת מישהו הזכיר לי את זה. אמרתי לקדוש ברוך הוא אחר כך, מה עכשיו אני צריך לחשוב בשבת על השינדלדים האלה? מה אני צריך לחשוב עליהם? אז השם יאיר לי איזושהי הבנה בזה. אם 10 אנשים יסכימו, אז אנחנו אומרים שזה דבר תורה. אם לא, זה דבר דמיון. אז זה יכול להיות דבר תורה, זה יכול להיות דבר דמיון. אני אשתף אתכם בזה. אם אנחנו מסתכלים על השינדלדים האלה, יש 3 דברים, נקודות, מאפיינות אותם. דבר ראשון, הם רוצים שכל העולם יהיה מוסלמי. זה דבר ראשון. דבר שני, הם רוצים, יש להם שלבים, תוכנית בשלבים. מה השלב הראשון? הם רוצים קודם כל להקים מדינה מוסלמית אחת. המדינה המוסלמית המאוחדת. זה שלב ראשון. באיזה אזור זה צריך להיות, לפי שיטתם המטורפת? ב4 מדינות. שלב ראשון זה 4 מדינות. עיראק, סוריה, לבנון וירדן. זה 4 מדינות. אחר כך הם יגיעו לארץ ישראל ואחר כך לכל העולם. השלב הראשון זה זה. זה לבנון, סוריה, עיראק וירדן. אז זה נקודה שנייה. נקודה ראשונה שהם רוצים להשליט את הדת שלהם על כל העולם, את השיגעון שלהם על כל העולם, והדבר השני זה המדינה הזאת. הנקודה השלישית זה שאנחנו רואים
שהם גילוי של הרע השלם, הרע המוחלט. יש אנשים שעושים כל מיני דברים לא טובים, אבל אתה יכול לראות איזה אינטרס בזה. אתה יכול להבין את זה, זה לא מצדיק, אבל אתה יכול לראות איזה נקודה של אנושיות בדבר הזה. פה רואים, זה אפילו אין שום נקודה של אנושיות. זה רע המוחלט, הרע המוחלט. התבוננו בשלוש נקודות האלה, נשים לב, בשלוש נקודות האלה. קודם כל, המדינה הזאת, מה זה המדינה המיוחדת שהם רוצים להקים? זה בסוריה, עיראק, ירדן ולבנון. אתם יודעים, הסתכלנו במפה, אתם יודעים מה זה המדינה הזאת שהם רוצים להקים? זה בדיוק גבולות ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל בפרשת לך לך. אז זה בדיוק מה שהם רוצים להקים מדינה אחת, הם באמת צודקים, הולך להיות מדינה אחת. אבל המדינה שלנו הולכת להיות. זה גבולות ההבטחה, כי בנהר הפרת, זה הנהר הגדול, עד נהר פרת, הגבול של ישראל, זה בדיוק יוצא בעיראק. זה הדבר אחד. הדבר השני, הם רוצים להשליט את השיגעון שלהם על כל העולם. הם, גם בזה יש כנגד זה. מה כנגד זה? כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. זה באמת העניין שלנו, להיות אור לגויים לכל העולם. את כל העולם לקרב באמת לאמונה אמיתית, לעבודת השם. והנקודה השלישית שלהם, הם הטוב הרע השלם והמוחלט, הולך להתגלות הטוב השלם והמוחלט בעולם. משיח צדקנו יבטל את כל הרע מהעולם, ואז יתגלה הטוב השלם. זה בדיוק השלוש נקודות שעומדות כנגד הגאולה, השינדלדים האלה. אז חשבנו, איך זה, מעולם לא היה כזה דבר, שבדיוק עומדים כל יסודות הגאולה, בדיוק הקליפה עכשיו באה וטוענת לצידה. זה, מדוע זה קורה? האור של, כשיורד אור של קדושה בעולם, בפרט אור מאוד גבוה, אור רוחני מאוד גבוה, כתוב, חז"ל לימדו אותנו כלל, הקליפה קודמת לפרי. מה הכוונה הקליפה קודמת לפרי? כוח חתומה יש לו יניקה, יש לו איזושהי בחינה של קבלה והתחזקות מהאור הרוחני של הקדושה. כי אנחנו צריכים לעבור בירור, לכן הקליפה, התאומה, יש לה יניקה של הדבר הזה, ולכן היא מקבלת עכשיו איזשהו כוח. אבל כשהיא מקבלת את הכוח, היא מקבלת אותו מאור הגאולה. הם תאומה, לכן הכל מתהפך אצלהם, אבל הבחינה של הגאולה מתהפכת אצלהם. לכן זה כנגד זה. זה ממש, זה לעומת זה עשה האלוקים. הם מה שהם מדברים, הם לא יודעים, הם מבשרים לנו שעם ישראל עכשיו הולך להיגאל ולהאיר את כל העולם באור האמונה האמיתית. כל מה שזה, זה הרע המוחלט, זה הרע השלם, לכן הם רוצים דווקא את גבולות ההבטחה, לכן הם רוצים להשליט את זה, זה בדיוק נקודת הגאולה. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יבטל אותם בביטול גמור כאפרה דארה, ולא יהיה להם שום מציאות, ונזכה לראות ולקבל את משיח צדקנו ברחמים וחסדים.